רובי הרובוט, כתבה ריקי זקן. רובי הוא רובוט קטן וחביב. רובי רוצה לגלות את האביב. קם לו הרובוט בבוקר, התרנגול אותו עורר. קוקוריקו, זמן להתעורר. סובב כפתור, הדליק עיניים אדומות, ויצא אל השדות. ומה רובי הרובוט גילה בשדות? רקפות וחרציות ושמש נעימה קורצת. רובי מגלה את צבעי הקשת. בין קרניים מטייל רובוט חביב, מגלה את האביב. הכל פורח מסביב, תחת עץ התפוח שוכב לו רובי הרובוט, נהנה לו רובי בשדות. שומר בתוך ליבו ממוחשב את כל מראות עיניו. שר שיר קטן וחביב על עונת האביב. רובי הרובוט שמח, שלום לכולם שלח. הביתה שב מן השדות, מסובב כפתור, מחבא עיניים אדומות וחולם על כלניות.